אפשר לעודד מדיניות מבוססת ראיות? כיצד לחבר בין מקבלי ההחלטות ובין הקהילה המדעית? מי שישיב על השאלות הללו הוא דוקטור אורי שרון, סמנכ"ל האגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה. דוקטור שרון עמד בראש תוכנית ממשק של האגודה, שתכליתה לשלב אנשי ונשות מדע בצמתי קבלת ההחלטות שבמשרדי הממשלה השונים. אורי, למה חשוב בכלל לגשר בין שתי הקהילות הללו? למה חשוב לנו שההחלטות שלנו במדינה, החלטות שמתקבלות ואמורות לקדם את הרווחה של כולנו תהיינה מבוססות מדע? אני חושב שכולנו כאזרחים היינו רוצים שמקבלי ההחלטות יקבלו החלטות שהן מושכלות, שהן נכונות, שהן מדויקות. טוב, שכנעת אותי. אפשר לעבור לשאלה הבאה. אז למה צריך לגשר ביניהם? זאת אומרת, מה, הם לא יכולים לדבר אחד עם השני? שאלה מצוינת. אז זה לא כזה פשוט. נתחיל בזה שאנחנו כמדינה, אנחנו הרי מממנים מדע מתוך האמונה שאנחנו רוצים שהמדע שלנו יתקדם כדי שנקבל תוצאות טובות, המחקרים ישפרו את רמת החיים גם של העולם, ישפרו את העולם, אבל גם ישפרו את רמת החיים של אזרחי ישראל. הבעיה היא שהקהילה האקדמית וקהילת קובעי המדיניות לא ממש מדברים באותה שפה, הם לא מתנהלים באותם עולמות ולא מדברים באותה שפה. אז אני אתן למשל דוגמה, אני מדען מסוים עושה מחקר על ההשפעה של חומרי הדברה על דגים בכנרת, ואז מגיע משרד החקלאות או משרד הבריאות לפני שהם מאשרים שימוש בחומרי ההדברה האלה בתנאים מסוימים, ואומרים לו אוקיי, האם לאשר את השימוש בחומרי ההדברה האלה? יש לנו שטח מסוים, ואז הוא בא ואומר רגע, אני עשיתי מחקר על דגי בורי במים מתוקים, אתם רוצים לדעת על דגים כאלה במים מלוחים? אני לא יודע, תנו לי 3 מיליון שקל, 5 דוקטורנטים, אני אחזור אליכם עוד 5 שנים ותהיה לי תשובה, והתשובה שלי תהיה, אני צריך עוד כסף כי המסקנות לא מספיק מדויקות. קובעי מדיניות צריכים לקבל החלטות, הם צריכים לקבל החלטות, הם לא מסוגלים, להתנהל באופן הזה. ולכן, נתת דוגמה של תוכנית ממשק, באמת תוכנית ממשק היא תוכנית של האגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה, שלוקחת בוגרי תוכניות דוקטורט מצטיינים, ושם אותם כיועצים למקבלי החלטות בשירות הציבורי, בכירים בשירות הציבורי, אבל אנחנו לא סתם שמים אותם שם, כי גם צריך ללמד אותם לדבר בשפה אחרת, השפה היא שהיא לא רק עסוקה בלייצר עוד מדע, אלא היא שפה שהיא מוכוונת קבלת החלטות. ואנחנו באמת, אנחנו עוסקים בלהכשיר אותם, אנחנו עובדים 400 שעות, זו תוכנית הכשרה של 400 שעות כדי ללמד אותם לדבר שפה שהיא שפה של מה צריך לעשות, ולא איך אנחנו יודעים יותר. זה באמת מעניין. יש גם סיכונים לדבר עם מקבלי ההחלטות? בהחלט יש סיכונים. כשעובדים עם השירות הציבורי, עם המגזר הציבורי, עם העולם הפוליטי, צריך לזכור שזה יכול להיות מאוד מאוד מתסכל. הרבה פעמים תהליכים פשוט גובעים, מפסיקים דברים שעבדנו עליהם, יעצנו, הגענו לוועדות, סיפקנו חוות דעת, ותהליך מסוים הפסיק. הוא לא יתגשם לפעמים כי אין תקציב, או לפעמים כי באמת התקבלה החלטה שהיא לא באמת מהאינטרס הציבורי, אלא עם מניעים פוליטיים כאלה ואחרים, וזה יכול להיות מאוד מתסכל, לקחת חלק, להשקיע מהזמן שלנו כחוקרים, בדרך כלל אנחנו לא מקבלים על זה כסף, אנחנו עושים את זה מתוך מחויבות לציבור, ולמצוא את עצמנו בתהליכים שפשוט הסתיימו ללא שום דבר, נכנסו לאיזושהי מגירה או משהו כזה. מצד שני, זו הרגשה אדירה, כשתהליך כזה כן מסתיים, ובאמת המציאות משתנה לטובה במדינת ישראל, ואנחנו לוקחים חלק בזה, ואנחנו יודעים שלקחנו חלק בזה, זו הרגשה נהדרת, זה באמת תחושה נפלאה, אז גם יש איזושהי, זה לא רק מחירים, יש גם תועלות, ויש גם דברים גם אני רוצה את ההרגשה הנהדרת הזאת, אז מה מדענית צריכה לדעת כשהיא רוצה להיכנס לעולם הזה, להפוך את המחקר שלה לנגיש למקבלי החלטות? אז קודם כל אפשר לבוא, יש לנו באגודה הישראלית לאקולוגיה סדנאות שנקראות סדנאות המגדלור, שבה אנחנו ממש מכשירים מדענים לדבר עם קובעי מדיניות ועם התקשורת, להנגיש את המדע שלהם. ספר לי בקטנה, מה לומדים שם? מה למשל תלמד אותי? אז אני למד אותך איך לדבר בתקשורת, על ההבדל בין שיח מדעי שהוא שיח מורכב, מלא בהסתייגויות, דגים כאלה ולא כאלה, לשיח שהוא שיח שנועד לשכנע, בסדר? שנועד באמת לתת את המידע כאשר הוא מוכוון לקבלת החלטות, ולא מידע לטובת מידע. ילמד מדענים איך לעמוד בפני ציבור ולדבר, איך לדבר בתקשורת, איך לכתוב לעיתון, איך לכתוב חוות דעת
למקבלי החלטות שהן קצרות, מקבלי החלטות לא יקראו מאמר של 50 עמודים באנגלית, הן צריכות להיות קצרות ובעברית, איך למשל כאשר מנגישים, כאשר באים לדבר בפני ועדה, אני תמיד אומר, תחשבו על דמות, אתם מדברים מול אנשי מקצוע, זה נכון, אבל הם לא אנשי מדע ברובם, יש להם המון ידע ובקיאות בעולמות, אבל לא ברמה המדעית, תחשבו על סטודנטים שלכם, תדברו כאילו אתם מדברים לסטודנטים שלכם, ותנסו להסביר את זה בצורה הכי מונגשת, אני ממש תמיד מדמיין את אחותי בת ה-25 הסטודנטית, איך אני מסביר לה את הנושאים שאני מתעסק בהם, באופן שהיא תבין ותהיה מסוגלת לקבל החלטות, איך לדבר באופן שהוא פרקטי, יכול להיות שהדרך הכי נכונה, הדרך לא יודע אם הכי נכונה, אבל יכול להיות שאפשר לפתור את שינוי האקלים על ידי זה שנעלה מראות שהסתובבו סביב כדור הארץ בחלל, זה יכול להיות נושא נפלא למחקר מדעי, זה לא ישים, אין לנו תקציבים לכאלה דברים, אז אם אין לי יכולת לעשות את זה בממשלה, זה לא מעניין אותי, בסוף תמיד צריך לשאול מה התקציב, מה ההחלטה שרוצים לקבל, שאלות כמו, יש חלופות שהייתם רוצים שאני אבחר בין חלופה אחת אחרת, לא לבוא ולהגיד זה המדע, והדבר הכי חשוב, זה אם ההמלצה שלי תייצר הכנסות למדינה, זה הנקודה שהכי חשוב להגיד, כי זה מה שמשכנע את האוצר. ואם שכנעתי את האוצר, אני מבינה שחצי מהעבודה כבר עשיתי. אז תודה רבה לך על זה שהבהרת לנו גם למה זה חשוב, וגם איך אפשר לדבר עם מקבלי החלטות. תודה רבה לדוקטור אורי שרון, סמנכ"ל האגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה.